בוקר טוב, אנחנו עכשיו בתחנת רכבת בדרך לברייטון, שזאת העיר שאני ממש אוהב באנגליה, ויש לנו עיכוב של איזה 10 דקות, אז אני פשוט יושב פה ומסתכל על הצירים של הכביש. גם אנשים מסתכלים עליי מוזר, אנשים, אנחנו ב-2017, כולם פה עם מצלמות, כולם פה עושים באטל פליפ, טוורקינג, מה קרה? אז אני עם מצלמה וכולם פתאום מסתכלים. כן, יש עיכוב, אז אמא שלי קוראת לי שהיא מצאה את הרכבת, ואנחנו עכשיו בדרך אליה. היי. וואו, יש פה חנות שלמה של שוקולד שקשור לקריסמס, מטורף. דרך אגב, הגענו כבר לברייטון ואנחנו כבר בקניון. וואו, תראי את העץ. תראו את העץ הענק הזה. חכו לזה, זה מגיע. תראו איזה עץ מטורף. אנחנו יושבים עכשיו במסעדה, לא יודע אם אתם יכולים לשמוע אותי, אנחנו יושבים במסעדה בברייטון עכשיו, במסעדה בקוסטה, שזה כמו סטארבקס, לא? אז אנחנו יושבים שם ומחכים לאוכל, ממש נחמד פה. דרך אגב, העליתי תמונה לאינסטגרם, אז אני הולכת לראות אותה. אמא שלי מפריעה לי באמצע שנייה בסרטון, אבל... טוב, קניתי... מה קניתי? איך קוראים לזה? לש, ככה קוראים לזה. קניתי דברים מלש לאחותי מתנה לקריסמס. לא צילמתי בגלל שעשיתי מלא קניות. וזה מין כאלה כדורים שאתה זורק למים ואז הם מתפוצצים למלא צבעים וזה, ומה זה מגניבים? במינרלים לגוף וכאלה. אז אמרתי שאני אתן לאמא שלי אחד כדי לנסות, כי נראה לי שהיא תאהב את זה. ואז מקסימום אני אקנה עוד אחד, ואנחנו נזרוק את זה לפה. כשזה יתמלא, אני אראה לכם את זה ממש מגניב. אני כבר עשיתי את זה שם, כי אתה יכול להתברר שאם אתה אוהב איזה משהו ואתה רוצה לראות איך הוא נראה, אז פשוט אומר לו, אפשר לראות את זה? הוא אומר, כן בטח, לקח, זורק. ואז אתה הכל נהיה אחד. את מוכנה? אתה מוכן? כן או לא? Да, давай. אוקיי, ככה זה נראה. מוכנה? מה זה? Ты целый выпил. Слушай, теперь синее пошло, Игорь. Да, розовый, ты видишь? Да. Смотри, вон там розовый. כן, כן, אני רואה, אני ראיתי את זה כבר. מטורף, נכון? Запах, ты чувствуешь какой запах? ריח מצוין. הגענו עכשיו לשוק, ואני אראה לכם את השוק. מטורף השוק. הוא מטורף. היה יותר מדי לחץ בשוק היום, אז פשוט לא הלכנו אליו. הוא עמוס מדי. היי. תראו, יש פה חנות של דיסני. וחנות של לגו. וואו. ויתרנו על השוק המפוצץ כמו שאתם ראיתם, ואנחנו עכשיו בקניון ענק שהוא איזה 10 שעות הליכה. תראו, זה בתוך הקניון. לא רואים את זה, אבל זה נוצץ. תראו, יש פה החלקה על הקרח באמצע הקניון.
חזרנו מהקניות וחשבתי, אולי אני אראה לכם, קנינו, אני אראה לכם, כל זה קנינו, כל זה קנינו וכל זה קנינו. אבל חשבתי, אני גם ככה הולך לעשות ולוג ב-31 לדצמבר, שזה יוצא יום לפני 2017, כי אנחנו פותחים מתנות וזה, ואני ארוז לאחות שלי, לסבתא שלי, לחברים של כל מי שזה, ואני פשוט אראה לכם כשהם יפתחו את זה. אז אני לא אראה לכם את המתנות, אבל קנינו המון. אני יכול להראות לכם דברים שאנחנו נתלה בבית. מטורף. זה מטורף. קניתי לחברים שלי, גנבתי כוסות מסטארבקס, כאילו חד פעמיות, כאלה. איזה חמודות הם. וכל אחד זה עם ציור שונה. ואז אני פשוט אביא להם כמה כאלה, כי הם רצו, וזה באמת מגניב האמת, רעיון מטורף. הם עושים את זה רק בקריסמס, כוסות אדומים. תמיד זה כוסות לבנים משעממים. אנחנו טסים לצערי עוד כשעתיים וחצי. אנחנו כאילו יוצאים לשדה תעופה, והטיסה שלנו ב-10, זה אצלכם 12 בארץ. היה נורא כיף, נורא נהניתי סך הכל, אבל אני לא אפסיק לצלם עכשיו את הוולוג, אני רוצה גם לצלם עד המטוס. אופס, ילד, יש פה ילד. בוא נעמיד אתכם איפשהו. זה ממש כבד, אם הייתם רואים את איפה ההורים שלי? זווית מאוד מחמיאה. כבד. תביא, אני יוצא. אני רוצה. יש לכם עוד דרכונים בנוסף הישראלי? לא. Давай, Даш. Вот это мне нравится, бизнес-класс. הגענו הביתה, הקדמתי לשעתיים, שמתי כאילו שעון מעורר ל-11, הגענו ב-10 והתעוררתי ב-1:17, כי לא שמעתי את השעון המעורר ואף אחד לא בבית בשביל להעיר אותי. אז עכשיו אני עייף מאוד. יש לי לקשט את חג המולד שלנו בחדש, כי אמא שלי רצתה ללכת על צבעים של זהב והיא רוצה לעשות אותו שוב, אז אמרתי אני אקשט אותו כי משעמם לי גם ככה. אז אני גם אוהב לעשות דברים כאלה, אז יאללה, בואו נקשט אותו. תראו, סיימתי לקשט את העץ, אם הוא מתפקס. ועכשיו נשאר רק לעטוף את המתנות. וזהו. תראו איזה נייר עטיפה חמוד. סיימתי לעטוף את כל המתנות. תראו איזה יפה זה יצא. That is dough. לקח לי מינימום שעה וחצי לעטוף 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 מתנות. אבל תראו איזה טוב, אתם מוכנים לזה? בום. מקצועי אש. הוצאתי כבר את כל הדברים שקניתי לעצמי, אז אני יכול לומר, תראו זה פיל שאמא שלי קנתה. היי, בא לך להתפקס. נראה לכם מה קניתי. דבר ראשון שקניתי הוא שמיכה, שקשורה לקריסמס, כי רציתי. והיא הייתה ממש זולה. זה אוקיי. זה שתי קריות, קניתי, כן. הם עלו ביחד 6 פאונד, שזה בלחץ 30 שקל. ואז קניתי כרית אחת, ואז קניתי את זה. קניתי עוד משהו, אבל נראה לי כבר קצת סידרתי את זה. החדר שלי בבלגן מטורף, צריך סדר דחוף, אז אולי אני אעשה את זה עכשיו. החדר נקי, שכחתי לצלם את זה, ואני עכשיו במיטה וממש אין לי כוח לקום, אז אני פשוט אעשה ככה. היי, אני עורך עכשיו את הסרטון. ממש פרצוף יפה, אבל אני עורך את הסרטון עכשיו. אז רציתי שתגידו לי אם נהניתם מהוולוגים האלה, כי אני נהנה. אני מאוד נהנה לצלם אותם ומאוד נהנה לערוך אותם ולראות אותם.
אם אתם גם נהנים אז אולי אני אעשה אותם יותר, אז תכתבו לי בתגובות למטה מה אתם חושבים עליהם, וזהו, תראה בסרטון הבא. ביי ביי.